לידידיה היה חלום ללמוד תורה. הוא גם עשה את זה, אבל זה היה חלום שלו. והוא כל הזמן היה אומר לי, אני לא יודע אם את מספיק יודעת, אבל זה החלום שלי, פשוט ללמוד תורה. ידידיה היה מצד אחד רציני מאוד, מצד שני שובב ושמח מאוד. כאשר הוא עשה דבר מסוים, הוא היה עסוק בו מההתחלה ועד הסוף, ומנגד גם הייתה לו היכולת לעבור ממצב אחד לשני, בתוך שנייה להיות במצב השני, ממוקד מטרה, כאילו הוא שכח מה הוא היה לפני 2 שניות. הוא היה יכול להיות אזרח, ובשנייה הוא הפך להיות חייל. וככה זה באמת בלט באותו יום קרב בשמחת תורה. כשאני חושב על ידידיה, עולה לי הדמות של ידידיה לומד. משקפיים מעל הראש, פנים מרוכזות, באופן שהיה ייחודי רק לו, ומדי פעם עולה לו תובנה, והפנים עוברות מריכוז לחיוך. אם היה הדבר תלוי בו בלבד, הוא בעצם היה יושב ולומד בישיבה. הוא היה אדם שאהב ללמוד תורה, הוא שקד בתורה, וממילא ודאי שיש חשיבות מבחינתנו גדולה מאוד, כשאנחנו מעוניינים להקים חדר שאנשים ישבו וללמדו תורה. הוא בעצם היה בא כל ערב לחדר הזה כדי ללמוד, כמו שהיה עושה בעצם בקיבוץ בכרם שלום כל ערב. המיזם הזה של רוח פסגות מתאים מאוד לרוחו של ידידיה. בחדר הלימוד זו הנצחה ראויה לזכרו.